מצגת על מלחמת העצמאות. מאת עומר רייך ורומי יוסף בנימיני. הקדמה. מצגת זו מספרת על מלחמת העצמאות, בה יוצגו תאריכיה, שמותיה ועוד. מלחמה זו הייתה חשובה מאוד בהיסטוריה של מדינתנו. בה היו כ6,000 קורבנות יהודיים. מקוות שתהנו ותלמדו מן המצגת. קצת על המלחמה. מלחמת העצמאות פרצה מיד עם קום המדינה, ב-29 בנובמבר 1947 ועד ה-31 במרץ 1948. בה היו קורבנות רבים, כ6,000 אנשים. ביניהם היו כ4,000 חיילים יהודיים. צבאות ערב איבדו כ2,000 קורבנות. הסיבות לפריצת המלחמה. הערבים לא רצו שתהיה מדינה ליהודי העולם. בהצהרת האו"ם התנגדו הערבים לקום המדינה. יום לאחר קום המדינה פרצו הערבים במלחמה. המלחמה הייתה עקובה מדם וכללה הרוגים רבים. השלב הראשון במלחמה. תחילה התמקדה המלחמה בערים של יהודים וערבים. הלחימה בערים כללה ירי ומטעני נפץ שנורו על שכונות יהודיות. היהודים לא נטשו את שכונותיהם על אף האיומים. על מנת להגיע ליישובים נזקקו לשיירות לוחמים וחלקן הותקפו. השלב השני במלחמה. עקב הפריצה לירושלים תוכנן מבצע נחשון. במשך המבצע הועברו מספר כוחות לירושלים. אחרי כן נערכו גם המבצעים הראל ומכבי. המוקד הערבי המקומי הובס ומנהיגיו נמלטו. רוב התכנונים הושגו, אך היו גם כישלונות. השלב השלישי במלחמה. מטוסים מצריים תקפו את תל אביב. מלך מצרים כפה לפלוש לישראל. בזכות דרך בורמה ניצלה ירושלים ממחסור בדברים רבים. צבא לבנון כבש את מלכיה. לאחר מכן תקוות הערבים לניצחון התפוגגו. השלב הרביעי במלחמה. ב-8 ביולי 1948 התחדשו הקרבות. ציוד צה"ל ונשקו השתפר והתחמש. במבצע דני כבשו היהודים את רמלה ולוד. המצרים סגרו את הכביש המוביל לנגב. בעזרת הנציג הבריטי דרשו הערבים הפסקה. השלב החמישי במלחמה. בזמן ההפסקה, מתווך מטעם האו"ם ניסה למצוא פתרון מדיני. באותו זמן, המדינה פיתחה והרחיבה את צה"ל. הכוחות הערביים המשיכו בהטרדת היישובים היהודיים. ב5 בינואר הסכימה מצרים לשביתת נשק. ב7 בינואר נכנסה ההפסקה לתוקף. סיכום. מלחמה זו הייתה המלחמה הראשונה של מדינת ישראל. מלחמה זו הייתה חשובה מאוד וספגה הרוגים רבים. זו הייתה אחת המלחמות הקשות ביותר שעברה ישראל. בעבודה זו למדנו דברים רבים וחשובים על המלחמה.